וואו. חיבוק גדול, חיבוק גדול, חיבוק גדול. תודה רבה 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 רבה. לתואר הכל קוקר של השפטס. רגע, רגע, צערי. יש שם, אתם הופעתם כבר בקרומוזום, נכון? מבית הקרוס, נכון? ובקרוב יהיה קרומוזום נוסף. אנחנו נפרסם לגבי הקרומוזום הזה, אבל ביום חמישי הקרוב, איפה אתם תהיו? נראה לי בקרוס. בבסקולה, נכון? אני לא יודעת איך לי בבוקר. זה בערב. מי נסתם בבסקולה? דוד העברי למישהו מעוניין. אוקיי, אז תודה רבה לתואר הקרוב. ומי יש לך, תראה שמדס, תודה רבה רבה רבה. בבקשה.